אפשר להתחיל, מיקרופונים קבועים למי שלא צריך לדבר בסדר, אם מי שצריך לדבר אפשר לפתר את המיקרופונים בפרדים. טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו בפעם הקודמת עסקנו בספירת העומר כמצווה מהתורה. עסקנו על היחס בין פסח לחג השבועות בצורה רחבה. היום אנחנו נתמקד במנהגי האבלות. שנוהגים בימי ספירת העומר, והפסקתם בל"ג בעומר, שיחול השבוע, בשבוע הקרוב, ביום שלישי. אנחנו נראה את המקורות, ונראה כמה דברים מעניינים שקשורים לעניין של ל"ג בעומר. אז ברור שמנהגי האבילות לא מופיעים בתנ״ך, לא מופיעים במשנה ולא מופיעים בתלמוד. אנחנו נראה תכף מה כן מופיע בתלמוד. אבל מנהיגי אבלות ספירת העומר, אין להם מקור אה, בתורה שבעל פה הכתובה, בוודאי לא בתורה שבכתב. ומילה גם, גם אה, ל, אה, ללאג בעומר אין מקור. ספירת העומר אה, מופיעה. ספרתם לכם אוכרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות מות תהיינה. עד למחרת השבת השביעית, תספרו חמישים יום. זה מה שמופיע בתורה. ויקרא כ"ג, ראינו בשיעור הקודם גם שהתורה חוזרת על זה פעם נוספת, גם בדברים ט"ז, מאחל חרמש בקמה, תספרו שבעה שבועות. זה מה שמופיע בתורה. מאיפה הגיעו אלינו מנהיגי האבלות? אז המקור הראשוני הוא בתלמוד, לא למנהיגי אבלות, אלא לאירוע קשה שקרה בין פסח לעצרת. זה מופיע בתלמוד במסכת יבמות. מופיע שם ככה, זה המקור הראשון שלנו. רבי עקיבא אומר, למד תורה בילדותו, ילמוד תורה בזקנותו. מי שלמד תורה כשהוא צעיר, ימשיך ללמוד תורה גם כשהוא מבוגר. היו לו תלמידים בילדותו, יהיו לו תלמידים בזקנותו. זאת אומרת, שאדם ימשיך גם ללמוד וגם ללמד מצעירותו עד זקנותו. <אז> <אז> המקור <אז> לדבר הזה, פסוק בקהלת, בבוקר זרע את זרעך ולערב אל תנח ידך. זה המשך הפסוק. רבי עקיבא הוא דרשן, הפסוק הזה עוסק בעניינים חקלאיים. אבל רבי עקיבא דרש את הפסוק, בבוקר הכוונה היא כשאדם צעיר, ובערב הכוונה היא כשאדם מבוגר, שילמד תורה גם בצעירותו וגם בזקנתו. מספר התלמוד ככה, אמרו 12,000 זוגים, הכוונה היא זוגות, תלמידים, היו לו לרבי עקיבא, מגבת ועד אנטיפטרס, וכולם מתו מפרק אחד, מפני שלא נהגו כבוד זה וזה, והיה העולם שמם. עד שבא רבי עקיבא, אצל רבותינו שבדרום, הושנה להם רבי מאיר, ורבי יהודה, ורבי יוסי, ורבי שמעון, ורבי אלעזר בן שמוע. והם הם העמידו תורה אותה שעה. זאת אומרת, רבי עקיבא היו 24 אלף תלמידים, 12 אלף זוגות, כולם מתו. בפרק אחד, תכף נראה מהו הפרק, מהו הזמן. והסיבה היא כי אם לא נהגו כבוד זה בזה, היה העולם שמם, הכוונה היא בעיקר לעולם התורה, עד שרבי עקיבא לימד עוד חמישה תלמידים, והם כנראה המשיכו את התורה. הם לא היו חלק מאותם 24 אלף תלמידים. זה תנאים מפורסמים. רבי מאיר, רבי יהודה, ורבי יוסי, ורבי שמעון, ורבי אלעזר. בן שמוע. עכשיו מוסיף התלמוד, טענה, כולם מתו מפסח ועד עצרת. זאת אומרת, הזמן שבו מתו תלמידי רעידי עקיבא, זה בין פסח לשבועות. עצרת, בלשון חז"ל, הכוונה היא לחג השבועות, כי הוא עוצר את שבעת השבועות מחג הפסח. אמר רב חמא בר אבא, ויתאמר הרבי אחי בר אביב, כולם מתו מתה רעה. מה היא? אמר רב נחמן, אזכרה. סוג של מחלה, מגפה. זו גרסה שמופיעה בתלמוד, יש גרסאות אחרות. אנחנו דיברנו בשיעור הקודם, שרב שריר הגאון באיגרת שלו כותב שהם מתו בשמדה. שמדה, הכוונה היא שהם נהרגו על ידי אה, נוכרים, וזה אה, זה מתאים מאוד לדיכוי מרד בר כוכבא בצורה אכזרית על ידי אנדריאנוס, הארחנו בזה בפעם הקודמת. בכל אופן, בתלמוד לא מופיע שנוהגים מנהגי אבלות. כתוב הוא בין פסח לעצרת, וזהו. לא מופיע מעבר לזה שום דבר. המקור, התקופה הראשונה שמופיעים מנהגי אבלות, ב... בתקופ... ב... בימים האלה, בין פסח לשבועות, זה בתקופת הגאונים. אנחנו מדברים פה אחרי חתימת התלמוד, בתשובות הגאונים כתוב ככה: ושאלתם, למה אין מקדשים, הכוונה היא מקדשים אישה, ואין קונסים, אין קונסים, הכוונה היא לא נישאים, נישואים, בין פרס פרסח לעצרת, היא מחמת איסור או לא? ככה שאלו את הגאונים, האם זה שלא עושים חתונות בין פסח לשבועות, האם זה עניין איסורי או זה מנהג? אז הוא עונה להם שם, והוא יודעים שלא משום איסור, אלא משום מנהג אבלות. שכך אמרו חכמים, אלפים זוגים תלמידיים, היו לו לרבי עקיבא, וכולם מתו בין פסח לעצרת, על שלא נהגו, צריך להיות כבוד, זה בזה, וכולם מתו, וכתוב על זה, ותן יעלה, כולם מתו מיטה משונה באזכרה. ומאותה שעה ואילך, נהגו ראשונים בימים אלו, שלא לכנוס בהם, הכוונה היא לא לשאת אישה, ומי שקפץ וכנס, אין אנו כונסים אותו. לא עונש ולא מלכות. זאת אומרת, מי שעשה חתונה, הוא לא מקבל שום עונש על הדבר הזה, כי מדובר על מנהג, אבל אם בא לשאול לכתחילה, אין מורים לו לא לקנוס. ולעניין קידושין, פעם הייתה הפרדה בין קידושין לנישואין, גם היום תיאורטית אפשר, למרות שהרבנות תיקנה שאי אפשר היום להפריד בין קידושין לנישואין, אבל עניין קידושין הוא אומר, מי שרצה לקדש בין פסח לעצרת, מקדש. אפשר לקדש אישה, לפי שאין עיקר שמחה אלא בחופה. אם הוא מקדש ולא נושא אותה, אז גם זה אפשר. היום זה לא, זה לא כל כך אה, מעשי, כי, כי בפועל היום אנחנו עושים קידושים ונישואים באותו מעמד. בכל אופן, הוא, הוא מתאר שהמנהג הזה הוא מנהג קדום, אבל בתלמוד, בתלמוד הוא לא מופיע. המנהג, מנהג, שלא לשאת אישה בין פסח לעצרת, לא מופיע פה בכלל, לא ל"ג בעומר ולא שום דבר, אלא רק כל, כל הימים הללו. כל 49 יום בין, בין, בין פסח לשבועות לא מתחתנים. האמת היא שפסח בכל המועד נמלא לא מתחתנים, לא בגלל אבלות, אלא בגלל שמופיע כבר בחז"ל, שלא מערבים שמחה בשמחה, אבל הכוונה היא מי, מי אחרי פסח ואילך לא נושאים אישה. ו... זה בעצם המקור לשולחן ערוך, כן? כמובן הופיע המנהג הזה גם בספרי הראשונים. שולחן ערוך רבי יוסף קארו כותב, נוהגים שלא לישא אישה בין פסח לעצרת, אבל כאן מופיע כבר עד ל"ג בעומר. בין פסח לעצרת, אבל עד ל"ג בעומר. מפני שבאותו זמן רב, או שבאותו זמן מתו תלמידי רבי עקיבא. אבל להרס ולקדש, הפרדה, מאירוסין וקידושין, אפשר לעשות, וגם נישואים, אומר המחבר, מי שקפץ, כמו שכתוב בתשובות הגאונים, מי שקפץ וכנס, אין עונשים אותו, כי זה מנהג בלבד. אומר הרי מה, הוא מלאג בעומר, ואילך הכל שר. מה מוסיף פה הרי מה זה מעניין, גם המחבר כתב, כן, עד ל"ג בעומר. יש ביניהם אחר כך הבדל שלפי המחבר זה עד ל"ד, זאת אומרת, לא. כולל לג, ל"ג בעומר, ולפי הרמ"א, כן, לפי הרמ"א בל"ג בעומר עצמו כבר אפשר אה, שם לשאת אישה. עכשיו, מה, מה המקור מה המקור לזה שמל"ג בעומר מותר? ברור שהמחבר זה לא המקור, והרמ"א זה לא המקור. המחבר והרמ"א הם יחסית מאוחרים, זה המאה ה-16. תשובות הגאונים ראינו... שכל ימי ספירת העומר לא נוסעים משם. אבל מה המקור של המחבר והערימה שבל"ג בעומר מפסיקים? אז זה מופיע כבר, זה מופיע בראשונים, לא בגאונים. מופיע בראשונים, בכמה ראשונים זה מופיע? הבאתי פה את ספר המנהיג. ספר המנהיג, אתם רואים קצת את הביוגרפיה שלו, תמיד שלומדים משהו צריך לדעת את התקופה, זה מאוד מאוד חשוב. כן? ספר המנהיג זה רבי אברהם ורבי נתן. שמילוניל הוא היה חי בפרובנס במא, במאה ה-12, בספר המנהיג. בספר המנהיג מופיע ככה, מנהג בצרפת ופרובנס, פרובנס, פרובנס זה האזור בדרום צרפת, צפון ספרד. היה שם אה, אה, אזור יהודי, שגם גרו שם כמה חכמים מאוד חשובים. אז הוא כותב, מנהג בצרפת הוא פרובנציה, פרובנס, הכוונה היא לכנוס, הכוונה היא, לכנוס, הכוונה לשאת, אישה, מי מלג בעומר ואילך. ושמעתי בשם רבי זכריה מגירונדה, שמצא כתוב בספר ישן הבא מספרד, שמתו מפסח ועד פרוס עצרת. מה העניין של ל"ג בעומר? למה בל"ג בעומר מפסיקים? הרי בתלמוד כתוב שמתו מבין פסח לעצרת. הוא אומר, כן, Uh, לא, הם מתו רק עד ל"ג בעומר. עד פרוס העצרת, הכוונה היא 15 יום לפני שבועות. ול"ג בעומר זה בדיוק 15 יום לפני שבועות. הביטוי פרוס, הכוונה היא חצי חודש. יש שבועיים בין ל"ג בעומר לבין uh, שבועות, ומה היא פורסה? מה זה פרוס? פלגה. הכוונה היא חצי חודש. Uh, כן, כמו שכתוב, שואלים בהלכות הפסח קודם, הפסח 30 יום, הוא פלגה. כן? זה, הכוונה חודש וחצי. זה חמישה עשר יום, וזה אה, ל"ג בעומר, וזה מופיע גם בדברי המאירי מספרד, קצת יותר מאוחר מספר המנהיג. הוא כותב ככה, בקבלה ביד הגאונים, שביום ל"ג בעומר פסקה המיטה. נו, אז מה עושים בל"ג בעומר? המנהיג לא כתב כלום, הוא רק כתב שמל"ג בעומר אפשר להתחתן. ما, מה המיוחד בל"ג בעומר? יש איזה משהו על היום עצמו? אז המאירי הוא הראשון שכותב שיש מנהג שביום הזה לא מתענים. כן? ביום הזה לא מתענים, זה יום שאסור בתענית, זה, זה המיוחד. אין פה שום דבר מיוחד חוץ מזה שלא מתענים. זה דומה, לדוגמה, לימים שהיום בבית הכנסת לא אומרים תחנון. לא מתענים ביום הזה. אבל קצת יותר מאוחר, כן? המאה ה-14, 15, המעריל, גם ספר מנהגים מיהודי אשכנז מאוד חשוב, הרי מה מתבסס עליו הרבה מאוד, הוא כותב שבארצות אשכנז, זה כבר לא יום שלא מתענים בו, אלא אפילו יום שמחה. ככה הוא כותב. ל"ג אומר, לעולם הוא י"ח באייר. ובשחרית אין אומרים תחינה, במרגצה ובברמייזסה אומרים תחינה בל"ג בעומר. שתי הערים בגרמניה, כן, היו אומרים, תחנו בל"ג בעומר. אמר מארי הגל, אף על גב דעיתא בגמרא, שכתוב בגמרא, שתלמידי רבי עקיבא מתו מן פסח עד עצרת, מכל מקום עושים ביום ל"ג בעומר יום שמחה. שימו לב, זו הפעם הראשונה שמופיע ביטוי שמחה. עד עכשיו כתוב ככה, שמהיום הזה ואילך אפשר להתחתן. ראינו בספר המנהיג שלא מתענים ביום הזה, ואצל המעריל כתוב פעם ראשונה זה יום שמחה. למה יום שמחה? כנראה בגלל שהם הפסיקו למות. כן, הפסיקו למות, זו סיבה לשמחה. והוא, יש לו פה גם איזה חשבון, שהם מתו רק בימים שאומרים בהם אה, תחנון. אז בעצם מתו 33 יום בלבד, הוא עושה חשבון שמבין 49 יום של ספירת העומר, רק 33 ימים אומרים בהם תחנון. אז זה כנראה לא בדיוק ל"ג בעומר שהפסיקו למות. אבל הם מתו רק בימים שאומרים תחנון, אז אה, אה, בעצם אחרי 33 יום הם מזכירים את העניין הזה שהמגפה... אה, המגיפה פסקה. עכשיו, זה... בשלב יותר מאוחר, גם בימי הראשונים, התווסף האיסור הזה שלא להסתפר גם, לא להתגלח, אבל המחבר מביא את זה באמת עד ל"ג בעומר. אתם רואים, נוהגים שלא להסתפר עד ל"ג בעומר, זה מופיע ממש בכתבי הראשונים בלבד, לא בגאונים. שאומר, כן, נוהגים שלא להסתפר עד ל"ג בעומר, שאומרים שאז פסקו מלמות, ואין להסתפר עד יום ל"ד בבוקר. אלא אם כן חל יום ל"ג ערב שבת, שאז מסתפרים בו מפני כבוד השבת. זה שיטת המחבר, שהתספורת מותרת רק ביום ל"ד בבוקר. זאת אומרת, אם זה בשבוע הבא, הכוונה היא ביום רביעי, הרי מה כותב ומדינות אלו אין נוהגים כדבריו. אלא מסתפרים ביום ל"ג, ומרבים בו קצת שמחה, ואין אומרים בו תחנון. עכשיו תשימו לב שבמחבר לא כתוב שבל"ג בעומר יש שמחה בכלל. כן? לא אומרים תחנון ביום הזה, לפי, גם לפי המחבר כנראה. מסתפרים, לא כתוב ביטוי של שמחה. השמחה דווקא מופיע בדברי הרמ"א, והרמ"א אומר שמסתפרים ביום עצמו ולא לא בלילה שלפני כן. טוב. עד כאן זה בעצם סקירה של המקורות ההלכתיים נטו, זה נראה הלכתיים שהם, אין להם אה, חיבור למקורות יותר אה, של קבלה, לגבי אה, העניין של מנהגי אבלות ולג בעומר. אז נסכם את הדברים ככה, בתלמוד מופיע רק העובדה שתלמדי רבי עקיבא מתו בין פסח לעצרת, בגאונים מופיע שבכל הימים האלה לא מתחתנים, לא נושאים אישה. ראינו שבימי הראשונים מופיע שבל"ג בעומר הם פסקו מלמות, ולכן מל"ג בעומר אפשר להתחתן, האם זה ל"ג בעומר עצמו, או ל"ד בעומר? זה כבר חילוקי, כן, חילוקי דעות בעניין הזה. מה המיוחד בל"ג בעומר? פסקו מלמות. או שהם פסקו ביום עצמו, או שבכלל הם מתו רק 33 יום. מה עושים ביום הזה? לפי המחבר לא אומרים בו תחנון החנון. ואפשר כמובן מכאן ואילך יום למחרת כבר להתחתן. יש מקורות לזה שהיום הזה עושים בו שמחה. כך כותב המעריל, והרימה כותב קצת שמחה. עד כאן. זה המקורות ההלכתיים. ועכשיו, מכאן ואילך אה, הגיע הארי הקדוש. הגיע הארי הקדוש, הכל התהפך, יש פה איזה גילוי חדש לגבי היום הזה, מסלול, מסלול אחר. מסלול אחר, אפשר לחבר שני המסלולים, אבל מסלול חדש לגמרי. הארי, עוד פעם, המאה ה-16, מקביל רבי יוסף קארו, באותה תקופה, רבי יוסף קארו לא מזכיר את כל הדברים שהארי מזכיר. עכשיו, הנושא הזה של ל"ג בעומר מופיע בשני מקומות בכתבי הארי. אחד בשאר הכוונות, והשני בפרי עץ חיים. מי שמכיר את כתבי הארי יכול לעיין שם, זה מעניין שללמוד את כתבי הארי כמובן צריכים ללמוד קבלה, זה הכל מושגים קבלים, אבל הקטעים האלה הם קטעים של סיפור שמופיעים בשני המקומות. בשאר הכוונות כתוב ככה, כתבי אר"י, אני מזכיר עוד פעם, כתבי אר"י זה כתבים שכתב תלמידו רבי חיים ויטל. ארי לא כתב כמעט שום דבר. ארי, אולי מה שיש לנו מהאר"י זה כנראה פירוש של מסכת זבחים. ארי לא כתב, ארי אמר דברים בעל פה, והתלמיד שלו, המערכו, רבי חיים ויטל, העלה את הדברים על הכתב. וכך כתוב בשאר הכוונות. עניין מנהג, שנהגו ישראל ללכת ביום ל"ג בעומר על קברי רבי שמעון בן יוחאי ורבי אלעזר בנו, אשר קבורים בעיר מרון, כנודע. מה העניין של המנהג הזה ללכת ביום ל"ג בעומר לקבר של רשב"י ורבי אלעזר בנו? זה בכל השנים, חוץ מהשנה. ואוכלים ושותים, ושמחים שם. אני ראיתי למורי ז"ל, זה רבי חיים ויטל כותב, אני ראיתי את מורי ז"ל, כוונה יערי, שלח לשם פעם אחת ביום ל"ג בעומר, הוא וכל אנשי ביתו, וישב שם שלושה ימים ראשונים של השבוע ההוא. כן, הוא לא כנראה הגיע בל"ג בעומר, וישב עוד יומיים, או יומיים לפני ל"ג בעומר, היה שם שלושה ימים. וזה היה פעם הראשונה שבאה ממצרים. הרי הארי הגיע ממצרים לצפת. אבל אין אני יודע אם אז היה בקיא ויודע בחוכמה הזו הנפלאה שהשיג אחר כך. הארי קיבל את החוכמה שלו בשלב מסוים בחיים שלו, כן? את חוכמת הקבלה. זאת חיים ויטל אומר שכשהוא היה במירון, אני עוד לא יודע אם הוא כבר ידע את סודות התורה שהוא ידע אחר כך. והרב רבי יונתן סגיס, הוא אחד מגורי הערים, מתלמידי הערים, אחד מהתלמידים החשובים. העיד לי שבשנה הראשונה, קודם שהלכתי אני אצלו ללמוד, עם אורי ז"ל, כן? רבי נותן סרגיס היה בקשר עם הארי עוד לפני רב חיים ויטל. הוא סיפר שבשנה הראשונה, לפני ש... שרב חיים ויטל הגיע בכלל, שבל"ג בעומר שהוליך את בנו הקטן שם, עם כל אנשי ביתו, ושם גילחו את ראשו, המנהג הידוע, עשו לו חלקה, לבן של הארי. ועשה שם יום משתה ושמחה. גם העיד הרב רבי אברהם הלוי, כי בשנה הנזכרת, הלך גם הוא שם. היה עוד רב שהגיע באותו שנה, כשהארי היה שם, והיה נוהג לומר בכל יום, בברכת תשכון, נחם השם אלוהינו את אבלי ציון. הרב... הרבי אברהם הלוי הזה היה אומר בברכת תשכון, בנוסח אשכנזי זה אה, אה, ברכת בניין ירושלים, אה, היה אומר נחם כל השנה. מה שנוהגים בקהילות ישראל לומר בתשעה באב, הוא היה אומר כל השנה, וגם בהיותו שם אמר נחם. הוא הגיע לקבר של הרשב"י והתפלל, ואמר נחם. ואחר שגמר העמידה, אמר לו מורי ז"ל, כי ראה בהקיץ. את רשב"י, עליו השלום עומד על קברו, ואמר לו, אמור אל האיש הזה, אברהם הלוי, כי למה אומר נחם ביום שמחתנו? הארי מספר פה דבר מופלא, שהוא ראה את הרשב"י עומד על קברו, והרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, אמר לארי, תגיד לאיש הזה, אברהם הלוי, למה הוא אומר נחם, היום? היום זה יום שמחתנו. והנה, לכן, הרשבי מאוד כעס, הוא יהיה בנחמה בקרוב. הוא יושב שבעה, הכוונה. יקרה לו אסון, ל... לרב הזה. הוא יהיה בנחמה בקרוב, הכוונה היא שיבואו לנחם אותו. ולא יצא חודש ימים עד שמת לו בן אחד. באמת ככה היה. לאיש הזה, רבי אברהם הלוי, שאמר נחם, תוך חודש מת בן, וקיבל עליו תנחומים. אומר רב חיים ויטל, וכתבתי כל זה, למה אני כתבתי כל הסיפור הזה? להורות כי יש שורש במנהג הזה, הנזכר. זאת אומרת, יש שורש במנהג הזה לעלות לקבר של רשב"י בל"ג בעומר, הנה, אר"י עשה את זה. עכשיו, מה זה יום שמחתנו הזה? לא כתוב פה כלום. לא כתוב מה קרה ביום הזה, כן? ובפרט כי רשב"י עליו השלום הוא מחמישה תלמידיו הגדולים של רבי עקיבא, ולכן זמן שמחתו ביום ל"ג בעומר. בצורה פשוטה, נראה ככה, שרבי שמעון בר יוחאי, אנחנו יודעים שהוא מתלמדי רבי עקיבא, והוא מתלמדי רבי עקיבא שלא מתו במגפה, ויום ל"ג בעומר מציין את הפסקת המגפה, אז מבחינת רשב"י זה היה יום שמחה. ולכן הוא כעס על זה שבא לפה אדם, וכן, ו... הרב הזה, הרב הלוי, ואומר נחם, כאילו, אומר קטע שקשור לחורבן ביום שמחתו. אז זה יום שמחתו. אותו סיפור, פחות או יותר, מופיע גם בפרי עץ חיים, כן? הוא מספר גם בערך את אותו סיפור, אין פה הרבה... הבדלים, uh, כן, הוא מספר את זה שמונה שנים אחר כך, שהוא הלך עם אשתו ועם ביתו, והיה שם שלושה ימים, uh, כן, והוא גילח את בנו, והסיפור הזה עם רבי אברהם הלוי, ושם יש גרסה בפרי עץ חיים, והיא כנראה לא נמצאת ברוב הדפוסים, אתם רואים את זה בסוגריים שם בסוף, כתוב שם, והטעם שמת רשבי ביום ל"ג בעומר. כי הוא מתלמד רבי עקיבא הנ"ל שמתו בספירת העומר. פרשם מוזרה לגמרי, כי לפי התלמוד עולה שרשב"י לא היה מאלה, שומע, מאלה שמתו, והוא מת בל"ג בעומר, הוא היה מתלמד רבי עקיבא שמתו, הפוך, כתוב בגמרא שהיו חמישה תלמידים שהם לא מתו, ומהם המשיכה התורה שבעל פה. לכן היום כולם משערים, כל מי שהגה בכתבי ארי, שהיה כתוב שם בפרי עץ חיים, וגם בשאר הכוונות, היה כתוב את האותיות ש"מ עם פסטרובי למעלה, כזה עם קו למעלה. הכוונה היא יום שמחתו. היה מישהו שראה ש"מ והוסיף ת', כן? במקום להגיד יום שמחתו של רשב"י, יום שמת רשב"י. ומזה נוצר איזשהו... מחשבה שבכתבי הארי כתוב שיום ל"ג בעומר הוא היום שמת רבי שמעון בר יוחאי, אבל זה לא כתוב במפורש בכתבי הארי, למרות שהרבה גדולי ישראל הם מזכירים את הדבר הזה, כן? שמת, שזה יום ההילולה. תכף נחזור לחתם סופר, למשל תראו את החידה, כן? החידה יש לו הרבה מאוד ספרים, אנחנו כבר מדברים במאה ה-18, כן, כותב אחידה, יום ל"ג בעומר, ספר מורה באצבע. ירבה שמחה לכבוד רשבי, זכותו יגן עלינו, כי הוא יום אילול, דהילולה דילי. אילולה בצורה פשוטה, הכוונה היא, זה יום של שהוא מת, זה לא יום שמחה, למרות שהילולה נשמע על שום שמחה, הילולה הכוונה יום שהוא מת, זה יום שההילולה דילי, ההילולה שלו, ונודע שירצו, ש... שרצונו הוא שישמחו ביום זה. כידוע, ממעשה רבי אברהם הלוי, כן, הסיפור הזה, ומעשים אחרים אשר שמענו ונדעים מפום רבנן קדישי. יש מי שנוהג לעשות לימוד בלילה אגבעומר, זה טוב לשנה. אי אפשר להגיע, גם מי שנהג להגיע, אי אפשר להגיע לקבר הרשב"י, אז אפשר ללמוד. אני עשיתי את זה כל השנים האחרונות, לא הלכתי לקבר הרשב"י, יושב בבית רב. כן. ראיתי, לא זוכר איפה, שיום ההילולה של רשב"י, או שזה יום החתונה של רשב"י, וראיתי פירוש אחר, שיום ההילולה זה היום של השמיכה, שהוא הוסמך. לפי הפירוש השני, שזה היום שהוא הוסמך, אז צריך להגיד שכנראה רבי יהודה בן בבא, שהוא סמך חמישה תלמידים שם בצומת סומך, ונעצו בו 300 כידונים, אז כנראה ש... זה קרה בל"ג בעומר הסיפור הזה, שאם ההילולה זה יום נכון, השמיכה. בסדר, יכול להיות, למרות שבהרבה מקומות, עוד פעם, מופיע העניין של פטירתו, uh, תכף נראה מה המקור הראשון לעניין הזה. Uh, נכון, אם זה... האמת היא שהילולה, הילולה uh בלשון של חז"ל, זה הרבה פעמים uh, ביטוי של חתונה. כן? אז יכול להיות שזה יום חתונתו, יום שמיכתו, יום שמחתו. בקיצור, זה יום מיוחד שקרה בו... אירוע מיוחד בחייו של הרשב"י. אבל אני אומר בצורה פשוטה, בכל זאת היום שבאמת הוא פסקה המגפה, והוא מאלה שלא מתו, זו סיבה לשמוח שהוא ניצל, ניצל מהמגפה. אבל באמת חיפשו מה המקור הראשון הראשון שמזכיר פטירה של הרשב"י, וזה כנראה ספר חמדת הימים. ספר חמדת הימים, ספר ששנוי במחלוקת. כן, האם הוא באמת ספר קבלה, יש כאלה שייחסו אותו לנתן העזתי, שהיה קשור לשבתאי צבי, והיו כאלה שאמרו, לא, מה פתאום, זה ספר מקובל לגמרי. הוא, דרך אגב, המקור לתיקון ט"ו בשבט. עושים סדר ט"ו בשבט, הספר הזה הוא המקור, ועם ישראל כן קיבל את הספר הזה, ושם כתוב מפורש, מצאתי כתוב בספר הקדמונים, שיום ל"ג בעומר, יום דהתפטר אשביע עליו השלום מן העלמא. היום שהוא נפטר, כתוב. ונוהגים לקבוע בליל זה לימוד ברזין בחוכמת הדילי. נוהגים ביום הזה לקבוע לימוד בסודות החוכמה שלו, ובהידרזותא, אתם יודעים שבזוהר, מי שמכיר, בזוהר יש שתי הידרות, עד הידרא רבא והידרא זותא. ההידרא רבא מופיעה בפרשת נשוא, והאידרה זוטה מופיעה בפרשת רבינו. למה אתם עובדים קשה? ההידרה זוטה זה הסודות, שניהם בעצם סיכום של חוכמת הקבלה, כן? הכללים של חוכמת הקבלה, ההידרה רבה, הכוונה היא, כן? זה חלק הגדול, הידרה זה בעצם ישיבה של חכמים. יש הידרה רבה ויש הידרה זוטה, שזה... שזה... שאלה לא מה את חושבת, פראיירית? חלק קטן. שאלה לא מחשב במחשב שלה. בבקשה, לסגור את המיקרופון. שילת כהן, לסגור מיקרופון בבקשה. "בששים ושמחים בהילול הדיליי אשרי אינו שיעשה זאת", כך כתוב בספר רחם ימים. אז כתוב, כן, שבלילה הזה עדיף באמת ללמוד בחוכמת הקבלה, והידרזותא זה הסודות שרבי שמעון בר ירוחאי גילה ביום פטירתו. אז אם זה יום פטירתו, זה באמת הידרזותא מתאים כן? מתאים בדיוק לל"ג אה... בעומר. בכל אופן, אה, העניין הזה שרשב"י מת ביום הזה בכלל לא ברור. עוד פעם, לא ברור, למרות שמזכירים אותו הרבה מאוד, את הדבר הזה. הראשון, שכמו שאמרנו, זה חמדת הימים. מה שמופיע בכתבי הארי, כן, שזה יום שמחת רשב"י. אז אני אומר, יום שמחת רשב"י, בצורה פשוטה, נראה שזה היום שהוא אה, הפסיקה המגפה והוא ניצל. זה יום של נס. העלו פה עוד אופציות, שאולי זה יום חתונתו, היום שהוא נסמך, הסיפור המפורסם, צומת סומך, בין אושה לשפרעם, היום עד היום יש צומת, כן? צומת סומך, ששם רבי יהודה בן בבא סמך חמישה חכמים, ביניהם היה רבי שמעון בר יוחאי, ובאו הרומאים והרגו אותו שם במקום הזה, כתוב שהם ניקבו את בשרו. ב-300 לונביות, הכוונה היא חיצים של ברזל, ועשו את בשרו כמו רשת. מי שנוסע היום בכביש מכיוון שפרעם לכיוון צומת סומך, אז uh, בצד שמאל, כן, יש שם את uh, מצפה עדי וקיבוץ הרדוף, אז יש שם גם ציון של קבר של רבי יהודה uh, בן בבא. כן? Uh, חלק גדול מהאנשים שנוסעים בצומת סומך לא, לא יודעים לגמרי, כן, על סמך מה... למה הצומץ סומך זה נקרא ככה, אבל צומץ סומך זה בדיוק בין אושה לשפרעם, זה על פי התלמוד במסכת סנדין. פשוט החתם סופר, שהיה כמובן במאה ה-19, הוא באמת כבר ידע את כל הדברים, הכיר כמובן את השולחן ערוך ואת המחבר ואת המקורות, אבל הוא לא ראה את היום הזה כיום מועד. הרי מה הוא הכיר, בוודאי, שנוהגים בו קצת שמחה, והייתה לו אפילו התנגדות גדולה לעניין הזה, והוא כותב ככה, החתם סופר. אתה יודע, החתם סופר, בתקופתו, זה ראש רבני מזרח אירופה. הרב המרכזי ביותר, כל הנושאים, כל השאלות ההלכתיות, כל העניינים החשובים של יהודי מזרח אירופה, זה יהדות ענפה, עם... מאות, אפילו אלפי קהילות, הכל על שולחנו שלך אתה בסופר. והוא כותב ככה, אמנם ידעתי כי שמעתי שעכשיו איך שר דרי, זאת אומרת, כאילו הדורות נהיו יותר אה, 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 מוכשרים, נכתב את זה קצת, קצת באירוניה, ומרחק יבואו וידרשו את השם בירה הקודש שפת ויום ל"ג בעומר, בהילולה דרשב"י, לא מזכיר את מירון, שפת ומירון דבר אחד. ואם כי כל כוונתם לשם שמיים, שכרם רב בלי ספק, על דרך הפסוק ודילוגו, דילוגו עליי אהבה. הודליקו נרות עליי אהבה, כמו שכתב התוספות. ריש פרק אין מעמידים. אבל מטעם זה בעצמו הייתי אני מן הפרושים, כבן דרותיי, הוא מזכיר פה כמה גמרות, לא... זה לא אני כל עכשיו להסביר את כל הגמרות, שלא אצטרך להיות יושב שם. הוא אומר, אני... אני מעדיף שאני לא נמצא שם. למה? כי אם הייתי שם, הייתי צריך לשנות את מנהגם, וכנראה לא הייתי מצליח. הוא משנה מנהגם בפניהם, ושלא ירצה להתחבר עמהם בזה. כי כבר כמה קרקורי קרקר בפרי חדש, אורח חיים סימן תצ"ו, בקונטרס מנהגי האיסור שלו, על מקומות שעושים יום טוב ביום שנעשה להם נס. כן, הפרי חדש אומר, יש מקומות שנהגו לעשות יום טוב, יום שנעשה להם נס, והוא כבר ערער על זה. למה? בגלל שאחרי חורבן בית המקדש, בזמן בית שני היו הרבה ימים טובים. ימים טובים, ימים שלא היו מתענים בהם ולא מספידים בהם, וכל הימים האלה בטלו עם החורבן. מה אומרת? כמה היית בטיל הכינית מוסיפים? הרי ביטלו את כל הימים האלה. אז אתם היום בזמן הגלות מוסיפים בתניעה. מעניין שחתם סופר אומר שהוא בעצמו טרח לקיים את מנהג עיר מולדתו, קהילת קודש פרנקפורג במיין, כן, פרנקפורג שיושבת על הנהר מיין, שעושים פורים ביום כ' אדר א', ומנהג מצרים ביום כ' אדר. החתם סופר אומר, אני עצמי חושב שכן, קהילות שקורא להן נס, אני חושב שכן צריכים לעשות אה, חג, כי כתוב בתלמוד, קל וחומר, משעבוד לחירות, אמרינן שירה, ממיטה לחיים, לא כל שכן. התלמוד מביא את זה לגבי פורים. אם בפסח אומרים שירה, שזה משעבוד לחירות, חד כמה וחמרה, ממיטה לחיים. אבל, מה קרה בל"ג בעומר, אומר אחת המסופרות, אני לא יודע. אבל לקבוע מועד שלא נעשה בו נס ולא הוזכר בש"ס, ופוסקים בשום מקום ורמז ורמיזה, רק מניעת הספק ותענית, מנהג ההוא. מטעמת גוף אל האדם, הוא אומר, אני לא מכיר שום דבר שקרה בל"ג בעומר. Uh, כנראה שהוא הכיר שפסקו תלמידי רבי רש... uh, עקיבא מלמות, אבל הוא לא רואה את זה כיום כי ספציפי שקרה בו איזה נס. הגזרה הסתיימה. והוא מעריך שם באריכות, יש לו אריכות גדולה בקבלה, מי שירצה ללמוד את זה, זה מאוד מעניין שם. מכל מקום, לעשותו יום שמחה והדלקה, ובמקום ידוע דווקא שיהיה תל טל תלפיות, שהכול נפנים לשם. כאילו, מירון זה כמו ירושלים. תל טל תלפיות, כולם עולים לשם. לא ידעת אם רשאים לעשות כן. כן? ואז הוא גם רואה את זה כאיזשהו ביטוי לזלזול בירושלים. ירושלים חרבה וכולם עולים למירון. הוא מזכיר את הביטוי של הרמב"ן, שכל המקודש מחברו חרב בחברו. כן? אז הוא אומר, אם אני הייתי עולה לארץ, לא הייתי עולה למירון, אלא רק לירושלים. הלוואי <אח> <אח> שאני אזכה לעלות לירושלים. עכשיו, זה מעניין מאוד מאוד, אני תמיד מביא את התשובה הזאת של החתום סופר, שבסוף התשובה הוא כותב שביום שקורה נס, זה חיוב דאורייתא לעשות, לעשות לעשות יום מועד בשמחה זה המקור ליום העצמאות. כן, דברים, זה לא השיעור שלנו עכשיו ליום העצמאות, אבל זה באותה תשובה. זאת אומרת, והחתם סופר יש לו פה חידוש עצום. הוא אומר שפורים וחנוכה הם חגים מדרבנן. אבל מי שלא חוגג בכלל את פורים וחנוכה, המצוות של פורים וחנוכה הם מדרבנן, ופורים גלעת אסתר, וחנוכה להדליק נרות חנוכה. אז מי שלא עושה את המצוות הללו, אז הוא לא קיים את התקנה של חכמים. אבל מי שאצלו פורים וחנוכה הם ימים רגילים, כמו ימי חול לגמרי, הוא עובר על איסור דאורייתא. איסור תורה. למה? כי הוא לא מודה להשם, אבל הנס קרה לעם ישראל. מי שלא עושה כלום, לא בפורים ולא בחנוכה, זה, זה איסור תורה. למה? אם העבדות לחירות, עושים חג, זה ממוות לחיים על אחת כמה וכמה. אני כבר אמרתי את זה לכמה אנשים. מי שאצלו יום עצמאות זה יום חול, ברור שהוא עובר על איסור תורה. גם אם התקנות שהרבנות תיקנה, תקנות אולי מדברי חכמים, אבל... לא להתייחס בכלל לנסק רע לכלל ישראל, זה, כן, בוודאי איסור תורה. תמיד מביא את זה, כי יש עדיין יהודים אצלהם ל"ג בעומר זה משהו מיוחד במינו, ויום עצמאות לא מתייחסים אליו. אז מי שיקרא את החתם סופר, יראה בדיוק ההפך. שהחתם סופר, דרך אגב, לא נכנס לעניין ההיסטורי. היסטוריונים טוענים שהוא אבי, היו, אבי החרדיות. עד החתם סופר לא היה מושג של יהודי חרדי. אבל החתם סופר, כיוון שהוא נאבק ברפורמה, אז הוא בעצם יסד את המסלול של החרדיות. אז הוא את ל"ג בעומר, הוא לא כל כך, כן, אתם רואים את הדברים שלו על ל"ג בעומר, קצת שני, על יום שקרה בונס, הוא אומר שיש חיוב מהתורה, לציין אותו לפחות, כן, הוא לא כותב במה, אבל לפחות תציין אותו, אז זה סתם, כן, אנקדוטה שצריך לחשוב עליה. החתם סופר, תחילת המאה ה-19, צריך לדעת שבסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, ל"ג בעומר קיבל עוד פן, שהיום פחות מדגישים אותו, אולי בתי הספר כן מדגישים אותו, חיברו את ל"ג בעומר באמת למרד בר כוכבא. וזה ברור שהתקופה הזאת קשורה. תלמידי עדי עקיבא מתו במגפה, הזכרנו את האופציות, והיה נראה לנו באמת שהאופציה המרכזית, שמתו במרד בר כוכבא. אז במילא התקופה הזאת קשורה למרד בר כוכבא. מרד בר כוכבא השתלב מאוד בתנועה הציונית סביב הנושא הזה של מעטים מול רבים. נכון שהמרד הזה הסתיים בקטסטרופה, בניגוד למרד החשמונאים, שהסתיים בניצחון והקמת ממלכה, אבל עדיין כל מרידה של עם ישראל, ובעצם מנסות לשנות את ההיסטוריה, התנועה הציונית די התחברה לזה. כן? ו... היה איזושהי מסורת, אני לא יודע מאיפה היא הגיעה, אבל אמירה שהמדורות קשורות למשואות שהדליקו המורדים במרד בר כוכבא כדי להעביר הודעות על פרוץ המרד. היה איזשהו מנהג, אולי קיים עדיין, להכין חיצים וקשתות ולהתאמן בהם ליד המדורה, קשור למרד בר כוכבא, שחץ וקשת היו הכלי נשק העיקריים. יש איזה תיאור, שמקובל בחוקים ציוניים, לא יודע אם זה אגדה או יש איזה עניין מציאותי, שבמרד בר כוכבי זה חל מפנה לטובה במרד מול הרומאים, והוסעו משואות לבשר על הניצחון. יש איזושהי השערה, לא יודע אם מישהו המציא את זה, יש לזה באמת מקורות היסטוריים, שבערב י"ח באייר התחיל המרד הגדול, המרד הגדול גם הסתיים בקטסטרופה. מרד הגדול שפרץ בשנת שישים ושש, שהסתיים בחורבן בית המקדש אה, השני. האמת היא שבאמת יוסף בן ציטיהו מספר שבי"ז באייר אה, הייתה הפעילות האלימה הראשונה נגד הרומאים אה, כאן בארץ, ואז יכול להיות שהודיעו באמת על פרוץ המרד דרך המדורות. יש עוד מסורת שקשורה למותו של יהושע בן נון. זה מסעות קדומה באמת. כי יש פיוט של רבי אלעזר הקליר, כן? שזה ממש ממש קדום, כן? קרוב, מייחסים את זה אפילו תקופת התנאים אולי. שימו לב מה כתוב שם בפיוט. וכל היה חת משפת שני, בהיות בינון מנהיג שעוני, בנון זה יהושע בנון, ויחמוס ימיו ובו אישוני בשמונה עשר בשני. זאת אומרת שהוא מת, ויחמוס ימיו. מתי? ב-18 בשני. חודש השני זה חודש אייר. זאת אומרת שלג בעומר, י"ח באייר, זה יום מותו של יהושע בן נון. אולי זה יותר מדויק מאשר יום מותו של רשב"י. זה יום מותו של יהושע בן נון. יש עוד עניין שמופיע ב... כן, מופיע במסורות, שבי"ח באייר, היה ניסיון להקים את בית המקדש השלישי בימי יוליוס, קיסר, הקיסר הכופר. עניין ארוך מאוד. הוא היה מוכן להקים את בית המקדש השלישי. זה היה במאה הרביעית לספירה, בשנת 363, וידוע שכבר היו הכנות, והתחילו לאסוף חומרים להקים את המקדש השלישי, והיה איזשהו רעש אדמה שבעצם היה הפסיק את כל המהלך הזה. היה בין, בין, זה לא חולחות משמיים. בין, בין, בין. וזה היה בי"ח באי"ר. זאת אומרת, יש פה איזו רשימה שלמה של אירועים, של קשורים אולי להזדמנויות, שעם ישראל עומד מול אה, אומות העולם. וזה ביטוי של גבורה. נגיד ככה, אם התחיל המרד הגדול, ואם זה קשור לנושא של מרד בר כוכבא, זה שני, שתי מרידות שהסתיימו בקטסטרופות. אבל שימו לב, כשעם ישראל מורד, המשמעות של הדבר הזה, שעם ישראל לא משלים עם מציאות בעייתית. אז ההיסטוריונים יכולים להתווכח עד מחר, האם היה סיכוי לשתי המרידות האלה, גם המרד הגדול וגם מרד בר כוכבא. אני לא נכנס, היה עוד מרידה באמצע. כן, המרד הגדול, שנת 66 לספירה. מרד בר כוכבא, 132. היה עוד מרד באמצע, פחות מכירים אותו, נקרא מרד התפוצות. זה היה 115-116 לספירה. במרד הזה נחרב הכנסת הגדול באלכסנדריה, ויש עוד רשימה של קהילות שנחרבו במרד הזה. הביטוי של העם היהודי כעם מורד, הוא בעצם בא לומר שהעם הזה לא משלים עם מציאות בעייתית. יש סיכוי, אין סיכוי, לעיתים זה אין ברירה. זאת אומרת, כדי להתקיים הלאה במהלך הדורות, אתה הרבה פעמים צריך לעמוד ולהגיד, לא, להגיד, אני לא מוכן לדבר הזה, ויש לזה מחירים, לפעמים זה מצליח, מרד החשמונאים הצליח, כן? מרד הגדול, מרד בר כוכבא, לא הצליח, מרד התפוצות, ברור שגם דוכא בצורה מאוד אכזרית. זאת אומרת, יש פה איזה פן, מיוחד של uh, גבורה. עכשיו אני מגיע לנקודה הזאת, שזה משתלב טוב עם הדמות של רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי חי בימי מרד בר כוכבא, ברור, כן? תלמיד בר של רבי עקיבא, מרד בר כוכבא וכולי. לדעות של רבי שמעון בר יוחאי על השלטון הרומי, אנחנו גם מכירים היטב היטב. כן? ומשום בו יוחאי בעצם היה מורד, ובתלמוד מסכת שבת מופיע, ה... זה כבר לא דו-שיח, השיח המשולש הזה של חכמים לגבי השלטון הרומי, כן? השלטון הרומי עושה הרבה דברים גדולים פה בארץ, הם אלופי העולם בבנייה, כידוע, והשאלה היא איך התייחס לזה. כשרבי יהודה משבח אותם, כן? כתוב בראט אמון שבת. ऐ, ישבו רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון, ישב שם עוד ऐ, יהודי אחד, בן גרים, יהודה בן גרים, רבי יהודה אמר כמה נעים מעשיהם של אומה זו. תיקנו שווקים, תקנו קשרים, תקנו מרחצאות, הנה הוא שיבח אותם, הנה <סלון> <ובאן עוד> עשו לנו הרבה מאוד דברים, בנו לנו קניונים, בנו לנו גשרים, בנו לנו <עוד> uh, בתי מרחץ. <עוד> לתענוג. זה היה לנו... יש לנו חיים מאוד טובים, אפשר להשתמש בזה. כל זמן שהיהודים היו נאמנים לשלטון הרומי, הם גם נהנו מכל מפעלי הבנייה של הרומאים. רבי יוסי שתק. רבי יוסי אמר, לא כדאי להביע פה דעה, במיוחד שיושב שם איזה משתף פעולה אחד. יהודה בן גרין. כדאי יותר להיות בשקט. נענה הרבה שבוע יוחאי ואמר, כל מה שתקנו, לא תקנו. עזרת שיש לו מעליף אהבת משימה. אילנה, אילנה, נוף הגליל, בבקשה לסגור את המיקרופון. אילנה, שנייה, לסגור את המיקרופון. אילנה, בבקשה לסגור את המיקרופון. רגע. כן. נענה רבי שיבואו בר יוחאי ואמר, ש... כל מה שתקנו, לא תקנו אלא לצורך עצמם. תקנו שווקים, להושיב בהם זונות. מרחצאות, לעדן בהם עצמם. קשרים, ליטול מהם מכס. כל מה שהם עשו, זה הכל הנאתם, כן? הם עושים מסחר, לוקחים את הכסף שלנו. לעבור על גשר, זה צריכים לשלם כסף. מרחצאות, זה בשביל לעדן את עצמם. הלך יהודה בן גירים וסיפר דבריהם, הייתה הקלטה. ונשמעו לה מלכות, ואז הרומאים אומרים ככה, יהודה שעילה התעלה. יהודה ש... רבי יהודה שאמר דברים טובים, הוא יקבל תפקיד. בתפקיד, יקבל טובת הנאה מהשליטון הרומי. יוסי ששתק, יגלה לציפורי. דרך אגב, יש על זה דיון במחקר. רבי יוסי הוא בן ציפורי, מה זה יגלה לציפורי? כן? אי אפשר להגלות בן אדם לעיר שלו. אז מסבירים, הכוונה היא שהוא יקבל מעצר בית. לא יכול לצאת מציפורי, רבי יוסי. ושמעון שגינה יהרג. רבי שמעון בר יוחאי, הרומאים רוצים להרוג אותו. שמעון שגינה יהרג. זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי הוא סוג של מורד. בגלל הסיפור הזה, רבי שמעון בר יוחאי הולך ומתחבר במערה. כי הוא היה סוג של מורד. הוא גם לא התבייש להגיד את מה שהוא חושב. השלטון הרומי, הוא לא פחד מאף אחד. רבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת, אם היום הזה קשור למרד בר כוכבא, אז רבי שמעון בר יוחאי בוודאי קשור לעניין הזה של העמידה מול, העמידה מול הרומאים. אז מה היה רבי שמעון בר יוחאי בדיוק בל"ג בעומר, אז העלינו כל מיני אופציות, כן? אמרנו, זה יום, כנראה לא יום שהוא מת, אבל יום שפסקה המגפה והוא ניצל, יום ה... יום החתונה שלו, יום השמיכה שלו, העלו פה כל מיני, כל מיני אופציות. בכל אופן, מי שהביא את רבי שמעון בר יוחאי לל"ג בעומר, זה הארי הקדוש. יש את המסלול עד הארי. עד הארי, עד היום הזה, הוא היה יום שציינו את הפסקת המגפה לכל היותר קצת שמחה. ביום הזה לא הזכירו את רבי שמעון בר יוחאי בכלל. מהארי הקדוש ואילך, הארי הקדוש שם את רבי שמעון בר יוחאי ממש במרכז. לכן, כל קהילות ישראל שהלכו אחרי הארי, והארי עשה מהפכה ביהדות, וזה שיעור נפרד, כן? הארי זה דמות פלאית ששינתה המון המון דברים ביהדות מהמאה ה-16. מי שהלך ב יחד עם הארי, הלך עם הכיוון הזה של רבי שמעון בר יוחאי. הוא המרכז של ל"ג uh, בעומר, שזה כמובן uh, יהדות uh, ספרד, צפון אפריקה, שמתחברה מאוד לעניין של נוסח הארי, למנהגי הארי וכולי, וגם החסידות. כן, גם בחסידות אנחנו מוצאים הרבה מאוד את החיבור הזה לארי. כל יהדות אשכנז, שלא התחברה לגמרי לארי, וגם יהדות ספרד, שחלקה גם לא התחבר לגמרי לארי, כמו הרב עובדיה יוסף, שיש לו כבוד לארי, אבל הוא לא צמוד לארי, אז שם היום הזה הוא יום שלא אומרים בו את החנון ולא זה, אבל הפוך, אפשר להתחבר לרבי שמעון בר יוחאי לא רק דרך הקבר שלו, אלא רבי שמעון בר יוחאי הוא זה שעיקר עניינו היה לימוד תורה. כן? אנחנו יודעים שרבי שמעון בר יוחאי לא היה פוסק בכלל מלימוד תורה, ואפילו התורה הייתה אצלו יותר חשובה מהעבודה, ורבי שמעון בר יוחאי, אה... לא היה מפסיק להתפלל בכלל, כי תורתו אומנותו. אז הוא היה פטור אה, מתפילה, כך כתוב בתלמוד מסכת שבת, מפסיקים לקריאת שמע ואין מפסיקים לתפילה. אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא כי יום רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, שתורתם אומנותם. אבל כגון אנו, אנחנו מפסיקים לקריאת שמע ולתפילה. אז בעצם יש שני מסלולים בעם ישראל לגבי ל"ג בעומר. הוא אומר עוד פעם, יש כאלה שרואים את זה רק כיום שלא מורים את ויום קצת שמחה. אפילו אומרים צריכים להשקיע ביום הזה יותר בלימוד תורה, אבל הארי ניצח, אין מה לעשות. רוב עם ישראל הולך על פי הארי, ועל פי הארי רבי שמעון בר יוחאי הוא הדמות המרכזית שקשורה לל"ג אה, בעומר. עכשיו אני אומר, זה משתלב היטב, רבי שמעון בר יוחאי משתלב היטב עם התקופה שבה אנחנו נמצאים, זאת אומרת, תקופה שיש בה הרבה מאוד גבורה. אמנם, רבי שמעון בר יוחאי ראה את דיכוי מרד בר כוכבא, פסקה המגפה, אבל המצב בארץ הוא מצב קשה ביותר. קשה ביותר. אבל רבי שמעון בר יוחאי הוא דמות של גבורה. אה, תלמיד של רבי עקיבא, רבי עקיבא הוא זה שנתן את הגושפנקה לבר כוכבא, כן? הוא זה שנתן לו את ה... עד, עד כדי כך שהרמב״ם כותב שרבי עקיבא היה נושא כליו של בר כוכבא, זה ביטוי של הרמב״ם. אבל מי שילמד את עמוד הירושלמי, מסכת תענית, אז יראה כמה רבי עקיבא תמך בו, הוא קרא עליו, אמר, זה מלך המשיח, דן מלכה משיחה. הוא קרא עליו את הפסוק, דרך כוכב מיעקב. קראו לו כוזבה. כוזבה, הוא קרא לו דרך כוכב. בכל אופן... תודה זה לא רק רבי עקיבא, זה כל חכמי הדור. הרמב"ם ככה כותב. נכון. הוא הרב כותב רוב חכמי ישראל. אני כתבתי מאמר לפני הרבה שנים. זה נמצא בביטון של... זוכר כבר איפה זה נמצא, כן? אין... אה... מאמר ארוך, מה לעניות דעתי הייתה דעת הסנהדרין בעניין של אה... אה... בר כוכבא? שאלה מורכבת. רבי עקיבא, וזו נקודה חשובה להגיש אותה, כי תכף נחבר אותה לרבי שוליון בר יוחאי, רבי עקיבא בא מפשוטי העם, רבי עקיבא הוא בן גרים, רבי עקיבא... שהדיחו את רבן גמיאלמן לנשיאות, רבי עקיבא היה מועמד, אבל אמרו, הוא לא יכול להיות מועמד, כי הוא צאצא של גרים. עוד פעם, גרי צדק הם אנשים שמחזקים את עם ישראל וחשובים, אבל בארצות הברית יש, יש חוק שכדי להיות נשיא ארצות הברית, צריך להיות ארבעה דורות אמריקאי. אז כדי להיות נשיא הסנהדרין, צריך להיות הרבה הרבה דורות בתוך עם ישראל, למרות שרבי עקיבא הוא אבי תורה שבעל פה, כל התורה שבעל פה זה מרבי עקיבא, כתוב בתלמוד מסכת סנהדרין, סתם משנה רבי מאיר, סתם תוספתא רבי נחמיה, סתם ספרי רבי שמעון, סתם ספרה רבי יהודה, וכולם תלמידי רבי עקיבא. ובכל אופן, במינוי הרשמי של ראש הסנהדרין, הוא לא יכול להיבחר. רבי עקיבא בא מ... היה 40 שנה עם הארץ. הוא מספר על עצמו שהוא שנא תמידי חכמים, אתם מכירים את כל הסיפורים על uh, רבי עקיבא. בר כוכבא, יש כמה מחקרים יפים עליו, מי שירצה אני אתן לו בווילוגרפיה. בר כוכבא בא מהכפרים באזור יהודה. הוא היה בן אדם מאוד כפרי, לא מה, מהשכבות המשכילות בירושלים. ורבי עקיבא, החיבור שלו לבר כוכבא היה חיבור טבעי לגמרי. הם באו מאותו מקום, באו מאותו כפר. אותה מנטליות. כשרבי עקיבא אמר, ואהבת לערך כמוך, זה כלל גדול בתורה, רבי עקיבא התכוון לעניין הזה שצריכים להתחבר לכל יהודי, לא משנה מאיזה שכבה סוציו-אקונומית הוא. וזו הייתה הבעיה של בית שני. בבית שני היו מעמדות, היו את תלמידי החכמים ועמי ארצות, ובית שני חרב על שנאת חינם. רבי עקיבא בא ואומר, תלמידי רבי עקיבא, 24,000, היו מכל שכבות האוכלוסייה. ולכן הוא תקשר עם בר כוכבא. לסנהדרין הייתה בעיה לתקשר עם בר כוכבא. אני, אני לא רוצה להאריך בזה עכשיו. כתבתי על זה, למי שירצה אני אשלח לו את המאמר. מאמר ארוך. רבי אה, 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 לסנהדרין, שהייתה מהשכבה היותר גבוהה, כן, של ההנהגה פה בארץ, היה לה גם קשרים עם רומא, עם הרומאים, הייתה להם. מה שהרמב״ם אומר, רומא חכמי ישראל, זה מעניין. אפשר, אה, כן, לעיין בסגנון הזה של הרמב״ם, בכל... מיכול... כן? שאלה מעניינת. אם אני לא טוען כל כך עכשיו, כן, בסדר. יוחנן בן טורטה, שהיה נגד זה... טוב. בכל אופן, ברור שמה שמאפיין את רבי שמעון בר יוחאי, את רבי עקיבא, זה מידת הענווה והחיבור לכל כלל ישראל, וזה התיקון של חורבן בית שני, הרי הם רוצים לבנות את בית שלישי. מסתבר גם שרבי שמעון בר יוחאי היה לו את הענווה הזאת. וזה אפשר לראות בצורה מאוד יפה. בתלמוד במסכת מנחות. רבי שמעון בר יוחאי מצד אחד הוא עצמו למד תורה בלי הפסקה, אבל כשהוא התייחס לאנשים שלא לומדים תורה, הוא אמר, אומר רבי יוחנן, שאפילו אדם לא קרא אלא קריאת שמע שחרית וערבית, כי הם לא יאמרו ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. אחר כך, בתלמוד יש דעה אם לומר את זה בפני עמי הארצות, לא לומר, אולי עמי הארצות יסתמכו על זה ולא ילמדו כלום חוץ מקריאת שמע. רבא אמר מצווה להגיד למאה ארצות, הם חושבים שהם לא לומדים והם לא שווים שום דבר, לא, קראתם קריאת שמע שחרית וערבית, אתם כבר לומדים, לומדים תורה. אדם יכול להיות גיבור תקיף ועניו, ולא רק שזה משתלב ביחד, אלא האדם הענב, הוא האדם החזק ביותר. אדם גאוותן הוא אדם חלש, הוא אדם שעושה את עצמו חזק. קל מאוד, כן? קל מאוד לפגוע באדם גאוותן. זאת אומרת שהוא חלש. זה כמו בלון. אתה לוקח סיכה אחת, ואתה מנקב בבלון, והבלון מתפוצץ. אדם עניו הוא שתקן, אבל הוא אדם מלא. כיוון שהוא אדם מלא, אי אפשר לפגוע בו. אי אפשר. במשה רבנו, שהיה אדם עניו מכל האדם שעל פני האדמה, אפשר להגיד לו הרבה דברים, הוא לא עונה. הוא אומר לכוח ודתו, מחר השם יגיד. אם השם יגיד לי שאני לא מתאים, אני אעזוב. התפקיד. הענווה מחוברת לגבורה. רבי שמעון בר יוחאי תמיד שרבי עקיבא הוא ענב. ובגלל הענווה שלו הוא גם גיבור. עכשיו, יש שלוש מידות שמחוברות אחת לשנייה. ענווה, שמחה וגבורה. רבי שמעון בר יוחאי לא היה בדור של שמחה. עם כל זה שיום שמחתו זה ל"ג בעומר, באופן כללי, כן, בתקופה שלו אין שמחה. כן, תקופה שלו זו תקופה שהעולם סוער מכל הכיוונים. לא הבאתי פה, יש דרשה גדולה, דברים שכותב הרמח"ל, ספר אדיר במרום. אפשר לדבר על זה הרבה מאוד. הוא משווה את המערה של הרשב"י לתיבה של משה רבנו ולתיבת נוח. שהעולם כולו סוער, ויש איזה אדם גדול שמתחבא באיזשהו מקום. זה עולם סוער, זה עולם של חורבן. לרשב"י היה יום שמחה של ל"ג בעומר, כמו שאומר כאן הארי, אבל באופן כללי, השמחה לא הייתה. אצלנו, יש לנו אפשרות, כן, בדור שלנו, גם לשמוח, לא רק אפשרות, יש לנו שמחה, סיבה, הרבה סיבות לשמוח, ולשלב את שלושת המידות הללו. יש פה מאמר יפה מאוד של הרב קוק, שמחבר את הענווה, השמחה והגבורה. ואני חושב שזה המידות שמתאימות לרבי שמעון בר יוחאי, לרבו רבי עקיבא, וזה המידות שצריכות שאפשר לעסוק בהן בל"ג בעומר, שעוד פעם, הוא יום שמחה, יום שמחת רשב"י. אני קורא פה כמה משפטים מהדברים של הרב קוק. שלושה לימודים כלליים. נובעים מיסוד שלוש מידות שורשיות, מתגלים בעולם. כל אחד בתקופה מיוחדת. ותיקון העולם תלוי בהתאחדותם התמימה. אם אתה מחבר את שלושת המידות האלו, ענווה, שמחה וגבורה, אתה יכול לתקן את העולם. ואלו הם, הלימוד הראשון הוא לימוד הענווה. ביסודה העליון, לאהבה אותה, צריך לאהוב את הענווה, ולעומתה, הרחקת הגאווה. ולימוד זה נתגלה בשורשם של קדושת ישראל מנחלת אבותינו. והושרש ביסודה של תורה וביסוד מלכות ישראל. המלכות זה מידת הענווה, ותמיד הגדולים בישראל הצטיינו במידת הענווה. אברהם אמר, ואנוכי עפר ואפר, משה אמר, ונח נומה, דוד אמר, ואנוכי תולעת ולא איש. כולם, הנה, יש לנו פה את אברהם, משה, דוד. כולם במידת ענווה. מידה עליונה, אלוהית עליונה זו, שהיא מקור לכל גדולה, לכל תפארת, לכל גבורה ולכל קדושה, מתעלמת היא ומסתתרת, ומפרק לפרק חזרה ונאורה. לפעמים יש תקופות שרואים שהגאווה היא העיקר, המידה מסתתרת, ולפעמים פתאום רואים את הענבה, כן, פתאום מתגלית. עם ישראל בעיקרון הם ענבים. המידה השנייה, כן, זה השמחה. זה ברור, שורה 32. הלימוד השני הוא לימוד השמחה בכל טהרתה ובהירותה. ולעומתה, הרחקת העיצבון, אור עולם זה, נסתתר הרבה מאוד, בייחוד על ידי חשקת הגלות. וחזר ונתעורר בלימודיו היסודיים על ידי גילוי אליהו של הארי ותלמידיו. מי הארי ואילך, התחילה שמחה בעולם. וזה מעניין מאוד, אפשר גם לדבר על זה הרבה מאוד. הדור שלנו, מה? תסתכלו ימינה ושמאלה, מה קורה בעולם ומה קורה בארץ ישראל, במדינת ישראל. אנחנו רק צריכים לרקוד ברחובות. אם רבי עקיבא היה מתעורר והיה רואה מה, איפה אנחנו נמצאים, והיה שומע אנשים שהולכים עם הראש באדמה, היה אומר, מה מה קרה לכם? אתם יודעים איפה אני הייתי? איפה היה רבי שמעון בר יוחאי? איפה אתם חיים היום? כל מה שאני חשבתי, שעוד ישבו זקנים וזקנות, וילדים וילדות ישחקו ברחובות ירושלים, אתם חיים בתוך זה. אז זה... כן, הרב כותב, בזמן הגלות היה עצבות, היום יש רק שמחה, ונכון שהרבה פעמים יש הרבה גורמים שדואגים להסתיר את השמחה. נסתתם על ידי הרבה קטרוגים ונבחי לב שבאו לזהם את המידה העליונה הזאת. כן? יש הרבה שמזהמים את מידת השמחה. הרבה פעמים אני פותח את החדשות או פותח את האינטרנט, אני נזכר במשפט הזה של הרב. יש את האלה שיש להם כישרון לזהם את מידת ה... השמחה. והמידה השלישית זה הגבורה, הגבורה האמיתית. הלימוד השלישי הוא לימוד הגבורה בכל יפעת עודה וסגולת תפארתה. עוד פעם, גבורה אמיתית, גבורה שבאה מתוך עולם פנימי, רוחני, שמתגלית גם כלפי חוץ, גבורה שבדור שלנו היא באה לידי ביטוי ביכולת לקומם מחדש את מלכות ישראל השלישית. פה בארץ ישראל, הקמת מדינת ישראל, והיום היא צריכה לבוא לידי ביטוי בהוצאת הכוחות המיוחדים הרוחניים של עם ישראל, להוציא אותם מהכוח אל הפועל. יש פה מאמר, שהבאתי אותו פה בסוף הדפים, יש פה הרבה הרבה מקורות, מי שיקרא, כן? להוציא את, ה, את, ה, את העומק של התורה מהכוח אל הפועל. שזה היה צריך אנשים גיבורים שיוציאו את... את את הפנימיות של התורה, את האור המיוחד של התורה, וזה גם דבר שמאפיין את רשב"י. רשב"י היה עסק בפנימיות התורה, ספר הזוהר מיוחס לרשב"י, אבל זה לא רק הזוהר. מי שילמד את המשנה והתלמוד, יראה שרבי שמואל בר יוחאי הוא זה שתמיד מחפש את הטעמים של התורה. הוא דרש את רבי שמואל בר יוחאי, דורש את הטעמים של המצוות. דרוש טעמים של המצוות זה לא לחפש את הטעמים, אלא על פי הטעמים לפסוק הלכות. הוא דרש טעמים של המצוות ופסק הלכות על פי זה. כן? <אם> למשל, בהלכות שבת, לכן, דרך אגב, מי שלומד את הטעמים של המצוות, הרבה פעמים יותר מקל בהלכה. בהלכות שבת, רבי שמעון בר יוחאי אמר, עיקר מלאכות שבת הם הכוונה, המחשבה של האדם, ולכן דבר שלא מתכוון בשבת מותר. מלאכה שאדם לא עשה אותה לשם המטרה שלה, הוא פטור עליה, אז נקרא מלאכה שלא לגופה. אז אם נסכם את הדברים, כמו שאמרנו, ל"ג בעומר יש לו שני מסלולים, המסלולים יכולים להתחבר, ויש פה התפתחות, מיום שלא אומרים בו תחנון, יום של קצת שמחה, יום שהביאו את רשב"י למרכז. הביאו את רשב"י למרכז זה בעצם כל התקופה הזאת, של מרד בר כוכבא, והחיבור של התנועה הציונית למרד בר כוכבא, יש לו מקום מאוד מאוד uh, רציני. אולי זה אפילו, uh, כן, התחיל מיהושע בן נון, שזה יום פתיחתו, כן, ש... הוא הראשון שכבש את ארץ ישראל. לדור שלנו, מאוד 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 משמעותי הדמות הזאת, אבל אנחנו צריכים להשלים. רבי שימו בר יוחאי, כמו שאמרנו, קשור לענווה ולגבורה. ל"ג בעומר זה יום שמחתו. התקופה באופן כללי היא לא תקופה כל כך שמחה לעם ישראל. הפוך, תקופה של שבר גדול. אנחנו משלימים את הדבר הזה, אבל צריכים לקחת את שתי המידות הגדולות האלה של הענווה והגבורה, לחבר את המשולש הזה. ולקדם את עם ישראל אה, <coughs> לקראת הגאולה השלמה. אולי המשבר הזה שבו אנחנו נמצאים עכשיו, ככה גורם לנו יותר להיות בתוך הבתים, להפנים את הדברים, וגם זה שהשנה, מי ש... גם מי שנהג לעלות לקבר של אה, רבי שומו ברוך חי, זה בלתי אפשרי, רק בודדים נותנים להם להגיע לשם, אבל זו הזדמנות ללמוד. רבי שומו ברוך חי זה משנה ענקית. גם של לימוד הלכתי של דעותיו שקשורות לעולם הרוחני שלו, כמובן של לימוד ספר הזוהר, והקטע וה... וה... כן, החשוב ביותר שמתאים ל... לל"ג בעומר באמת זה לימוד של ההידרזותא, הכל נכתב שם בארמית, אבל יש תרגומים, אפשר להתחיל, לקרוא, ללמוד, יש אפילו עדות בישראל שחשבו, עדיין, כן, ש... שאפילו לקרוא את הדברים, זה גם דבר שמשפיע, אבל אנחנו ככה, יש לנו ברוך השם גם יותר יכולות למידה. לנסות ללמוד ולהבין משהו מגדלותו של רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו ותן לנו כוחות, הלאה להמשיך במעלה ההר. שבת שלום. כבוד הרב, שאלה? כן. שאלה תחילת השיעור. איך זה שהמחבר לא פסק, לא לפי הרמב״ם ולא לפי הריף, בענייני האבלות? הרמב״ם בכלל לא מזכיר את ענייני האבלות, כי הרמב״ם בעיקרון הוא צמוד לתלמוד לגמרי. כן, יש הרי ספר... זה כמדומני גם עריף הרי... הרי... לא. כן, <laughs> כי עריף גם צמוד לתלמוד. עריף הרי כל הפסיקה שלו היא סביב הסוגיות עצמן. <laughs> וגם הרמב״ם, ברור שהתלמוד זה המקור המרכזי שלו, אבל לא מופיע. מופיע שאתה יודע, בעקיבא מת הוא בין פסח לעצרת, אבל לא מופיע שום דבר מעשי סביב העובדה הזאת. אז זה באמת חלק גדול, מ... חלק מסוים מיהדות תימן לא נהגו בכלל מנהגי אבלות ב... ספירת העומר. אני סיפרתי את זה כמה כמה פעמים. החברותא שלי, הרב אהרון בדיחי, הרב של אבן יהודה, אנחנו חברים טובים ולמדנו הרבה שנים ביחד בתור חברותא. אני זוכר שבישיבה הוא בישיבה כולם גידלו זקן, בפרק העומר, והוא הלך פעם לרב קפח, והרב קפח אמר לו, למה אתה מגדל זקן? אז הוא אמר, ספירת העומר. הוא אומר, תראה לי, הרב קפח אמר, איפה זה כתוב ברמב"ם? אין כזה דבר. הוא אמר, אבל אני לומד בישיבה, וכולם נוהגים ככה. אז הרב קפח אמר, כולם יודעים שהשם משפחה שלך בדיחי, יודעים שאתה תימני, מחר אתה מגיע אליי, הוא היה לומד עם הרב קפח כל יום. מחר אתה מגיע אליי אחרי שהתגלחת. טוב, אבל המחבר, באר, כבר הכיר מנהגים נוספים, אז נכון שהוא כתב באופן כללי שהוא הולך לפי הרמב״ם, הראש והריף. אבל הוא... הוא כבר הכיר את המנהג הזה, שכן הושרש בעם ישראל, אז המחבר כן מביא אותו. הוא לא הוא אמר, טוב, הרמב״ם לא אמר שאסור לנהוג את המנהג הזה, רק לא מביא אותו. בעם ישראל כבר נוהג, אז המחבר כן הכניס את זה. הרב? הרב? כן. אפשר אולי את השיעור לעילוי נשמת ראש הישיבה, רב נחום אליעזר רבינוביץ'. כן, בוודאי, בוודאי. השבוע הסתלק אה, אחד מגדולי הדור, מאורי הדור, הרב אה, חום אליעזר רבינוביץ'. אה, הזכרנו את הרמב״ם עכשיו. אה, הפירוש שלו היה פשוטה, פה נמצא אצלי בספרייה. אני משתמש הרבה בפירוש שלו. פירוש יוצא מן הכלל. צריך לדעת, הרבה פירשו את הרמב״ם וכתבו עליו שיעורים ופלפולים וכל מיני דברים מהסוג הזה. הרבה פעמים אתה מחפש את הדברים הכי פשוטים, איך הרמב״ם למד את הסוגיה, מה המקור של הרמב״ם, איך הוא למד את הסוגיה בתלמוד, איך, מה המקור שלו ברמה הכי בסיסית, וזה אפשר למצוא בפירוש הזה יד פשוטה. שכל ישר, ואם זה לא בבלי, אז זה ירושלמי, ואם זה לא ירושלמי, זה הספרה, הספרי, בצורה מתומצתת, בצורה יפה מאוד, כן? אפשר תמיד להתווכח על חלק מהדברים, אבל... כן, ממש אה, דברים אה, נפלאים. גם אה, ספר השאלות ותשובות שלו, שיח נחום. אה, דברים מאוד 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 פשוטים. אה, יש לפעמים קצת חומרות, הרבה קולות בה, בהלכה, אבל קולות תמיד מבוססות בצורה מאוד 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 אה, אה, עניינית. חיבור מאוד מאוד יפה בין אה, אה, שכל ישר. לבין הבנת החיים, רגישות החיים. זה הגדלות של פוסק גדול, שיש לו שני ארגזי כלים. יש לו את הארגז כלים ההלכתי, שהוא יודע אותו ככה בצורה רצינית, ויש לו את ההבנה, הבנת החיים, הבנת צורכי החיים, הבנת המורכבות, איך לקחת את ההלכה וליישם אותה בחיים. באמת, חבל על הדאבדים ולא משתכחים. והיה מצוין גם מאוד במידת ענוותנותו. והרבה פעמים בדור שאנשים מאוד מתפרסמים ומייחצנים את עצמם וכולי, הרבה פעמים אנשים ענקים כאלה, יש הרבה שלא לא שמעו עליהם ולא מכירים אותם. אבל באמת אני חושב שהספרים שהוא השאיר והתורה שהוא השאיר והתלמידים שהוא השאיר, יכולים עכשיו ככה להאדיר את שמו. יש הרבה אנשים גדולים שדווקא אחרי הסתלקותם, פתאום... הפכו להיות uh, ממש uh, uh, מרכזיים בעם ישראל. אז באמת יהי uh, זכרו ברוך. תודה רבה רב. תודה. תודה. תודה, תודה.